אנחנו רואים אנשים שעומדים ברחוב ועל המדרכה ומסתכלים ולא ברור להם בדיוק איפה הכניסה ומה קורה פה. ומתבוננים, ובעיניי זה הקסם של החלקה ושל המגרש ושל הבית. שלא הכל ברור, בעיקר יש טבע, יש ירוק, יש צמחייה, וזה יוצר איזשהו משהו של גילוי. מין הרפתקה קטנה. אנחנו נמצאים במקום ייחודי שהוא למעשה גן לאומי נחל אלכסנדר. גן לאומי נחל אלכסנדר הוא אחד משני המקומות ייחודיים בארץ של שמורה של חולות נודדים. מה שכן היה חשוב לנו שהבית יהיה ממוקם כמה שיותר קרוב לחלק המערבי ולטבע ולחוץ ולגן הלאומי שנמצא ולהרחיק אותו מהרחוב עצמו מצד אחד, אבל מצד שני שיהיה לו את הפרטיות שלו ללא גדרות. היה חשוב שאנחנו לא נציב גדרות בכלל, לא בחזית ולא מאחור. התמזל מזלנו שבינינו לבין הים יש לנו את הגן הלאומי ואין שום דבר בינינו לבין הים, ואנחנו בעצם בקו ישיר לים ואנחנו חווים את הים. יש לנו מקום בקו האופק שאנחנו יודעים איפה השמש שוקעת ביום הארוך ביותר בשנה, ב-21 ביוני, ואנחנו יושבים ממש מול השקיעות האלה. היתרון הגדול שהבית, כל המפנה המערבי של הבית, כל המפנה הזה הוא זכוכית וזה חשוף לים. מצד אחד רצינו את הפתיחות, אבל מצד שני רצינו את הפרטיות. ובכדי להגיע לפרטיות יצרנו גבעה, שהגבעה בעצם היא פונה לרחוב, עם צמחייה שמשתלבת בערוגה שגם יצרנו בתוך המדרכה עצמה, כדי שכל המפגש של הבית עם הרחוב יהיה מאוד רך וירוק. והכניסה לבית היא בעצם שביל של אבני מדרך שעוברת בין העצים ומתפתלת ומגיעה אחרי סיבוב או שניים לדלת הראשית. שלא רצינו שהדלת הראשית תהיה חשופה לרחוב. ושמי שעומד מול הבית לא ידע בדיוק איפה הבית. הוא יהיה רגינה, הוא יהיה צמחייה, והוא יהיה לו רמזים. אנחנו גרנו בחלקה הזאת מעל עשור, ולמדנו להכיר את האלמנטים של המזג אוויר, של השמש, של הירח, של רוחות, והיה לנו מאוד חשוב לנצל את אותם אלמנטים ולשמור אותם בבית החדש. הטופוגרפיה שהייתה פה מאוד מיוחדת, שבעצם המגרש היה מפוצל לאורכו בשני מפלסים. וזה מאוד מצא חן בעינינו, ושמרנו את זה גם בבית החדש, את אותו אלמנט. והגענו למסקנה שהמבנה שהכי מתאים לנו זה מבנה של שתי קופסות נעליים, שיושבות אחת בניצב על השנייה, שהקופסה התחתונה היא קבורה משלושת האיברים שלה, והחזית הדרומית שלה היא כולה קירות זכוכית עם דלתות הזזה, שבאמצע שלו יש פתחי אור בשביל סקיילייט, בשביל להכניס אור פנים על החלקים הפנימיים, ובצורה כזאת כל החלק העליון של הקומה הזאת, חוץ מחלק קטן, משמש כחלק מהגינה או מהחנייה. הקופסה העליונה, שבעצם החזית שלה יושבת למערב, היא משתלבת עם הגינה, ופתוחה משני הצדדים שלה לגינה מצד אחד, מצד המזרחי לגינה קטנה שהיא מאוד קרובה לפינת אוכל, ומצד שני לדשא ולנוף. בצורה הזאת אנחנו מגיעים למקסום של השערה של השטח של הגינה בחלק הכי גדול שלו, והפוטפרינט שנותר כתוצאה מהמפגש של שני קופסות הנעליים, בנקודת המגע של שני קופסות הנעליים, הוא חלק מאוד קטן, שבעצם זה כל השטח שלא ניתן להשתמש בו לגינה או לפונקציה אחרת במגרש.
בקופסה העליונה, החלק שהוא יושב מעבר לקופסה התחתונה, זה בעצם נותן לנו איזשהו קירוי ודק תחתון, שהוא גם מוצל, הוא גם יותר אינטימי, הוא מקום שנעים לשבת בו. יש גם תנועה של אוויר מואצת יותר ממקומות אחרים, כי האוויר נדחס מתחת לקומה הזאת. ואנחנו שמים לב שבקיץ שמאוד חם, זה המקום הכי נעים לשבת בו, בגלל תנועת האוויר והצל שיש. העצים מאוד חשובים לנו, חווינו אותם בבית הקודם, ולכן היה לנו חשוב להתחשב בהם בבית החדש. היה לנו את התחושה, וראינו את זה איפשהו, שמתוך הבית אתה רואה גזע שיש פה משהו פיסולי בצבע לבן ואפור. אז כל חדר יש לו את העץ שלו. התיבה העליונה זה חלל אחד גדול, שיש בו 3 פונקציות מרכזיות. המטבח, הסלון וחדר השינה ושירותים. יש חיץ של ספרייה שמחלקת בין השטח הציבורי לבין השטח הפרטי. הסלון והמטבח בעצם תא שטח אחד שיש קיר בטון קטן שהוא מחלק באופן סכמטי את שני השטחים האלה. החומרים המרכזיים שהשתמשנו בבנייה זה בטון, עץ ואלומיניום. הצבעים של הבטון, העץ אחרי שהוא מתיישן, והאלומיניום, כולם יש להם איזשהו גוון אפרפר, והכל בעצם משתלב לאיזשהו משהו שהוא מאוד נעים והרמוני, ולא מתבלט, הוא נבלע בתוך השטח. בעצם לקחת חומרים שאנחנו אוהבים, מכירים, הם פשוטים, הם ראשוניים, והם מרגישים לנו ישראלים. מה שיפה בבית שהוא מאוד מחובר לגינה ולטבע. והחושים שאנחנו חשים בהתאם לעונות השנה או ליום, בבוקר, ערב או צהריים, זה את המשב של הרוח, את הקולות של הים, את הקולות של הציפורים, את העצים. הגינה נחווית בצורה שונה בחושך ובאור, אבל בחושך עם התאורה שהיא די מינימלית, אבל היא מצליחה לשקף אלמנטים שהם משמעותיים, שאנחנו יודעים שהם שם, ואנחנו רואים אותם באמצעות התאורה העדינה הזאת, מאוד נעים לשבת. גם נעים לשבת בחוץ, או אפילו בפנים, פשוט לחוות את זה דרך החלון.